שלום לכל הצופות והצופים היקרים, משה דיאלקטיק ישראל, אני נמצא אתכם בעוד סרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. כמובן, נמשיך לאחל הצלחה לכוחותינו, חיילינו, הגיבורים, שבו בנות ובנים לגבולם, לחטופים היקרים, ותנחומנו למשפחות השכולות הגיבורות והאצילות. אני לא מדבר על הנושא הזה הרבה, אבל כשהוא עולה אני מדבר עליו כי זה מעניין. עכשיו, זה היה מה שנקרא לפני 4-5 שנים, נושא חם. אלה ששונאים רכבים חשמליים תמיד ימצאו לך איזה סיבה. ואחד הדברים שהם אמרו, כל מיני חרדת דווח, לא ניכנס לזה, שריפות. יש איזה שמועה, לא שמועה, זה לא נכון, כלומר זה מטופש, שרכבים חשמליים נשרפים בצורה גדולה יותר, חדה יותר מרכבים דלקים. אז בואו ניתן לכם כמה נתונים, כי הרי הנתונים זה הדבר הכי חשוב. אז אם, בין אם זה בטלוויזיה, או בין אם זה בכל מיני ערוצים, או בכל מיני רשתות חברתיות, תמיד אומרים שרכבים חשמליים נשרפים יותר. האם זה באמת? האם זה נכון? אז המסקנה היא חד משמעית, ואני אתן לכם מספרים, רכבים חשמליים אינם נשרפים יותר מרכבי דלק, זה בדיוק להפך. עכשיו, הנתונים הם ידועים בכל מיני רשתות ובכל מיני משרדי תחבורה. אני אתן לכם דוגמה, EV Fire Safe באוסטרליה, עקבו, עשו סטטיסטיקות על הנושא הזה בין 2010 ל-2020, והמחקר הסיק ש-0.1% מרכבי הדלק נשרפו באש במהלך התקופה ההיא, לעומת 0.0012, אוקיי? עוד פעם, 0.0012 רכבי חשמל, עשירית אחוז לעומת אלפית אחוז של רכבים חשמליים. עכשיו, לפי הדיווח של הגרדיאן, נורווגיה היא מתעסקת בנושא הזה המון. אתן לכם מספר פשוט מטלטל. ב-2022 היו 68 שריפות לכל 100,000 כלי רכב, לעומת 3.8 שריפות ל-100,000 כלי רכב. הבנו? 68 ל-100,000, 3.8 ל-100,000 ברכבים חשמליים. עכשיו, מספר השריפות ברכבי חשמל צפוי לגדול ככל שהרכבים, שזה יותר נפוץ, אבל זה עדיין באחוזים, זה תמיד יהיה הרבה הרבה יותר קטן משריפות ברכבים דלקים. יש מחירות של יותר מרכבים חשמליים מדלקים, כלומר המשוואה הולכת ונוטה לכיוון הרכבים החשמליים מאשר לכיוון הזה. עכשיו, אני כן יכול להגיד לכם, ואני אתן לכם דוגמה, שקבעים, כלומר לוחמי אש, אוקיי? צריכים לקבל מה שנקרא טריינינג, אימון מחדש, איך מכבים שריפה של רכב חשמלי, כי זה לא בדיוק אותו דבר בגלל הליטיום. אז למשל, היה איזה רכב ניסן בטנסי בארצות הברית, שהצטרך 45 אלף גלון מים כדי לקבות אותו. זה מספר C לעומת רכב דלקי. עכשיו, יש דרכים אחרות בכל מיני כימיקלים למיניים שיכולים, שאפשר להשתמש בהם לכיבוי השריפה, אבל זה ישתפר עם הזמן. אבל הנושא הוא מאוד מאוד פשוט. הסיכוי שרכב חשמלי הוא יעלה באש מאשר רכב דלקי הוא הרבה הרבה יותר קטן מאשר רכב דלקי. זה מוחלט ואבסולוטלי. אני יודע שברכבי טסלה, ברגע שקורה תאונה, החשמל מפסיק לזרום לסוללה. כלומר, יש פשוט מה שנקרא cut-off, אוקיי? אז אין ספק, ויש כמובן לוחות שמגינות על הסוללה בתחתית הרכב, וכל מיני דרכים שונות כדי להגן על הנהג ועל הנוסעים בזמן של שריפה. אז הנושא הזה, מה שנקרא, צריך להשכיב אותו לישון, מפני שזה, it's not a thing. עכשיו, זה קורה, כן. מה שאני כן יכול להגיד לכם, ואני אחזור על מה שאמרתי, שמכבי אש, לוחמי אש, מקבלים, אני יודע בארצות הברית, כי אני מכיר חלק מהם באופן אישי, מקבלים מה שנקרא טריינינג, איך להשתלט על שריפות ברכבים חשמליים. That's it. תודה שצפיתם, לא עלינו ועל כל צרותינו. נתפגש בסרטון הבא.